רגע, לא שומעים. הרגע לא עובד, הרב כול. לא עובד. מה יש לומר ולהוסיף? שנייה. אפשר להגביר שם, בבקשה? אפשר. תגיעי בזה אם זה עושה רעש, רגע. עובד. יכולה לדבר? כן, בבקשה. רוצח זה העונש המינימליסטי שצריך לקבל לפני הכל, וזה צריך להיות במיידי. זה באמת שיקולים הסוציו-אקונומיים שלהם, אנחנו מכירים אותם עם רצח או בלי רצח, אז זה לא בדיוק תופס הפעם. זה שאני כאימא שקולה אחרי 3 חודשים צריכה להתעסק עם כל כך הרבה מפחי נפש, אין שום ספק שבג"ץ צריך לשקול את החלטתו מחדש, והחלטה צריכה להיות נחרצת להרוס את בית המחבל הרוצח. למען יראו ויראו, כהרתעה חד משמעית לדורות, לא חד פעמים, לדורות, לא צריך להתעסק עם זה, לדורות. תודה. בקש ממר ברוך בן יגאל, בבקשה התייחסות. אני חושב שמה שקורה עם בית המשפט העליון, שהוא טעה בהחלטה שלו, זאת החלטה אפילו לא מוסרית, משום שכל כוחות הביטחון שהיו שם, גם שבק, גם צבא, שדיברו, גם בדלתיים סגורות, גם אנחנו קוראים שקולים, דיברנו שם בתוך הדיון הזה. זאת אומרת שכל האנשים, זה לא, זה, נעזוב אותי ואת נב הרגע בצד. יושב השבק, שהוא הגוף המקצועי במדינת ישראל, ומסביר את העמדה שלו הנחרצת למען ההרתעה. אנחנו לא פה בשם הנקמה, אנחנו בשם ההרתעה. וכבוד שני השופטים מחליטים, אגב, בשופט קרא לא פעם ראשונה, אני ידעתי את זה, שהוא גם אצל רונן לוברצקי, הוא גם ישב בהרכב, הוא היה בדעת מיעוט, וגם אז הוא התנגד. לא יכול להיות מצב שאדם מביא את האג'נדה הפרטית שלו אל קץ המשפט. לא יכול להיות דבר כזה. ולכן, זה צריך להיות כאן דיון בהרכב מורחב יותר, וההחלטה היא צריכה להיות החלטה חד משמעית, להרוס את בית המשפחה, וכל הצביעות הזאת שנאמר כביכול המשפחה לא ידעה, בשנייה אני ממוסס את זה. אני מזכיר לכל המכובדים שיושבים כאן, זה קרה בחודש הרמדאן. חודש הרמדאן ידוע שאנשים קמים מוקדם, וקמים ואוכלים בלילה, לא אוכלים שם באמצע היום כי הם צמים. ובשעה הזאת שהוא זרק את האבן, כל בני המשפחה היו מסובים, היו שמחים, ישבו, כל הכפר בכלל היה עסוק בדבר הזה. וכאשר אותו מחבל, ששופט קרא לו מפגע, קרא לו מפגע, לאותו מחבל הוא קורא מפגע, ולמקרה הזה הוא אומר, זה לא מקרה קיצון. מה הוא מקרה קיצון? מה זה מקרה? אם זה לא מקרה קיצון, מה זה מקרה קיצון? עולה לגג שלו, של הבית שלו, שאגב, אפשר לצאת מהגג הזה רק מהבית של הרוצח עצמו, זורק את הלבנה על הבן שלי, הורג אותו, מכניס מהר מאוד את כל הבית, כל בני הבית, כולל אשתו, וכולם פתאום ישנים במרכאות כל מכופלות. כולם ישנים. יושב פה ראש השבת לשעבר, הוא יכול לספר לך מי הם. הוא הרבה יותר טוב מכיר אותם מהם. יושבים פה אלוף בצהל, הוא יכול לספר לך מי הם. חברים, מה שקרה פה זה תקדים מסוכן, כי אני רוצה לספר לך משהו עצוב. כשאנחנו חזרנו, כשאני באותו רגע שמעתי את הידיעה הזאת, ואני נסעתי לבאר יעקב, לבית תעלמין, אדוני היושב ראש, חזרתי הביתה, אצל נווה, עשו משהו ספונטלי, כתבו בפייסבוק, בואו לוחמים לוחמות, בואו לבית של נווה. אני גם הגעתי לשם, למעלה מ-200 לוחמות ולוחמים, חלקם עוד אמורים להתגייס, והמילים הכואבות שהם אמרו שם על צבא הגנה לישראל ועל המדינה, כאב לי, כאב, אנחנו אזרחי המדינה, אוהבים את המדינה,
אוהבים את הצבא. הבן שלנו נפל על כבוד הדגל ישראל. אם אני כאב שכול הורדתי דגל ישראל לחצי התורן בתוך החלקה הצבאית, כי כאב לי. לא הורדתי אותו כי אני חס ושלום לא אוהב את הדגל. אני מת על הדגל הזה. אני מוכן למות של הדגל הזה. הבן שלי מת על הדגל הזה. אבל כאב לי, כאב לי, כאב לי שכבוד בית המשפט העליון, כאילו, הכאב שלהם, גם במבחן האומללות, אנחנו מובילים עליהם. להם יש אבא חי, לנו יש ילד מת. להם הם יבואו לבית המשפט, לבית סוהר שהוא יישב כל החיים שלו, הוא יבוא כחתן וקלה. אנחנו בכם לא נזכה לא לחתן, לא לחתן אותו, לא לראות בנו ילדים, לא נראה כלום. יש לנו בסך הכל קבר. ולכן, בכל מבחן בית המשפט טעה. בית המשפט טעה, כי מה שקרה כאן זה חמור מאוד. אם אתה, אני אומר לך, אדוני יושב ראש, אם אתה היית שומע את הילדים שלנו, הילדים הם מלך הארץ, לוחמים בסיירת, גם של עמיד וגם סיירות אחרות שהיו שם בתור ערב, אנשים שומעים לך, חבל שהייתי בסיירת, ואני עומד מולם, למרות הכאב העצום שלי ושלה, ואני אומר להם, חס וחלילה, תדברו ככה. אין לנו מדינה אחרת. אין לנו מדינה אחרת. אוי ואבוי אם אתם עכשיו אומרים, אני לא רוצה להתגייס לצבא בכלל. תלו, חס ושלום, תתגייס. תתגייס. הטעות שעשו השופטים, תתוקן, לא יעזור. ואני רוצה להגיד לך, שוחחתי עם ראש הממשלה, וראש הממשלה הבטיח לי, כאב שקול, אמר לי, ברוך, אני מבטיח לך שאנחנו נגיש בקשה, וגם שר הביטחון הוציא הודעה, ושוחחתי גם עם העוזרים שלו, שגם הוא אמר, אנחנו נעשה את זה. ואני מאמין להם. אני מאמין להם. והייתה אצלנו גם בתוך הבית, כבוד שרת המשפטים לשעבר, איילת שקד הייתה אצלנו, והיא בחברות גם עם נאווה, וחיבקה אותנו, וגם גדעון, האמת היא שכולכם פה דיברתם איתנו, זו האמת לאמיתה, והתמיכה שלכם היא חשובה לנו כהורים שקולים, אגב, זה גם תקדים שארגון יד לבנים, אלי בן שם, זה פעם ראשונה שהארגון יוצא בהצערה ומשתתף בנושא של שנגד בית המשפט עם ההחלטה המוזרה הזאת, כי זה לא יכול להיות דבר כזה. זה משהו שפוגע בהרתעה ובחוסן הלאומי שלנו. כי מה שקרה עד היום, הפרופיל של מחבל ידוע הייתה בגיל 16-17, עד גיל 20-21, זה הפרופיל של המחבלים. מי שלשום, יש פרופיל חדש, נוסף להם פרופיל חדש. פוליסת הביטוח של כל המחבלים מהיום יהיה, שיש לך ילדים, 6-7 ילדים, הם יהיו מסכנים, כאילו מסכנים, ואז אתה יכול להרוג חיילים כמה שאתה רוצה. ואז יבואו עמותות ישראליות, במימון, חול. ואני לא מבין למה אתם לא מדברים על, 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 על הסוגיה הזאת. איך יכול להיות שהוא מקבל 4 עורכי דין בהליך הפלילי, ועוד 4 בתוך ההליך המנהלי שהיה בתוך בית המשפט העליון. אני לא מבין מה כאן קורה. אנחנו מדינה ריבונית. ואני איש חוק, ואני בעד דמוקרטיה, ואני אוהב מאוד את הדמוקרטיה, ומאמין גדול בדמוקרטיה. אבל מה שקרה כאן, זה כרסום גדול מאוד. בצבא ובהרתעה, והכי חשוב, במורל הלאומי שלנו. במורל הלאומי. תודה רבה. לפני שאני אעבור להתייחסות של חברי הכנסת,